אכזבה. אמנם העיתונים היו מלאים ביום שני בסיקור המחבל היהודי, יעקב טייטל, אבל אי אפשר היה לפספס את האכזבה שנשבה מהכותרות. במשך שבועות התרוצצה השמועה שתפסו את הרוצח של ליז טרובשי וניר קץ מהבר נוער של האגודה לזכויות ההומואים, הלסביות, הבי והטרנס בתל אביב. ובסוף, כל מה שהצליחו למצוא הוא את מי שהניח לבנת חבלה לזאב שטרנהל ולמשפחה של יהודים משיחיים באריאל. כן, והרג שני פלסטינים. אבי סחרוף מהארץ כתב את זה יפה. הטעות הגדולה של טייטל הייתה שהוא החליט לפגוע גם בלא ערבים. הריטואל התקשורתי היה ידוע מראש. מצד אחד, הטרוריסט שבא מהרוגות המטפחות של ההתנחלויות, בפייסבוק זה רץ כשאלה בנושא גינון, גדלים לי פה המון עשבים שוטים, אבל רק בצד ימין של הגינה, מישהו יודע למה? ומצד ימין ההתקפה על השמאל המתקיף את כל המתנחלים במקום את היחיד החריג והמגונה, כהמשך ישיר לפסטיבל רצח רבין שממילא מתקיים השבוע. הסיבה היחידה שטייטל קיבל כותרות ענק היא שבמשך שבועות חשבו העיתונאים שהוא אחראי לרצח בבר נוער. אם לא היה מניח את לבנת החבלה לשטרנהל, ספק אם היה מגיע לעמוד הראשון של העיתון. אבל אם לא היה טייטל מניח את לבנת החבלה לשטרנהל ותולה מודעות שטנה כנגד הקהילה הגאה, סביר להניח שהוא לא היה מגיע לשום עמוד בעיתון, פשוט כי אף אחד לא היה תופס אותו. הכותרות דיברו על מחבל יהודי, וכותרת כידוע אמורה להצביע על דבר מה חדש, חדשני או לפחות נדיר. אבל האמת היא שפגיעה של יהודים בערבים היא עניין של יום יום. הסיבה היחידה שבעיתונים ניתן היה להציג את השאלה אם מדובר באדם אחד או בקהילה שלמה, היא שהתקשורת הישראלית לא מסקרת את האלימות היומיומית של מתנחלים כלפי פלסטינים. אף אחד לא היה מתרגש מתפיסתו של מי שרצח רק שני פלסטינים, כי אף אחד לא זוכר את שני הפלסטינים האלה. בדיוק כפי שלא זוכרים פלסטינים אחרים שנרצחו, בוודאי ובוודאי שלא זוכרים עשרות רבות של מקרי אלימות קשה. את רובם אפילו לא שכחו, פשוט לא שמעו עליהם אף פעם. מי שחשוף רק לתקשורת הישראלית יכול באמת ובתמים לחשוב שאלימות של יהודים כלפי פלסטינים היא דבר נדיר, שמחייב כותרות ראשיות. אבל מבט מהיר על העדויות שאספו אנשי בצלם, מצביע על עשרות רבות של אירועי אלימות קיצוניים, שכל אחד מהם לא היה מתרחש בישראל, בין יהודים, לא היה יורד מן הכותרות ימים שלמים. מהנתונים שאסף ארגון יש דין, עולה ש-90% מהתלונות שהגישו פלסטינים נסגרו ללא הגשת כתבי אישום. כך גם 79% מתיקי התקיפה. הארגון מצא כי הסיבה לחלק גדול מסגירת התיקים היא כשלים מהותיים בניהול החקירה. זה פשוט לא על סדר היום של גורמי אכיפת החוק ושל התקשורת. ונשאלת השאלה, מה קודם למה? האם העובדה שהציבור הישראלי לא רוצה לדעת מה קורה בשטחים גורמת לתקשורת לא לסקר ולרשויות הביטחון לא לחקור? או אולי רשויות הביטחון לא חוקרות ולכן התקשורת מסיקה שאין מה לסקר והציבור לא מתעניין במה שהוא לא יודע? ואולי אם התקשורת תסקר יהיה עניין ציבורי וגם רשויות הביטחון ייאלצו לעשות את עבודתן? לא בטוח. מה שכן בטוח הוא שאם היחידים שמפרסמים מה קורה בשטחים הם גדעון לוי ואמירה הס, שמביאים לנו בעקשנות דווקנית את עוולות המתנחלים וצהל כלפי הפלסטינים שוב ושוב, שבוע אחר שבוע, שנה אחר שנה, זה לא משנה את השיח הציבורי, אלא רק מזהה אותם כשוליים פוליטיים קיצוניים. כי העובדות לא רלוונטיות. הקונצנזוס התקשורתי משרת את הנרטיב הבסיסי. הערבים הם האלימים ואנחנו בסדר. כך זה היה וכך זה עכשיו, מאז ולתמיד. לא צריך לבלבל אותנו עם יותר מדי עובדות שממילא לא מעניינות אף אחד. ומחבל יהודי זו כותרת נהדרת. ואם אפשר להפיל עליו את כל פשעי השנאה בתולדות ישראל, אפילו יותר טוב. ארלוזורוב, כבר אמרנו?